ברוכים הבאים לאסף מיוזיק, אני אסף, נעים מאוד. והיום הייתי רוצה לשוחח איתכם על משהו מאוד מאוד חשוב, וזה סטאפ לבנג'ו. מה זה סטאפ לבנג'ו, ואיך זה מתנהל, וכו' וכו'. אז ככה, כשאנחנו מדברים על סטאפ לבנג'ו, מדובר על להביא בעצם את הכלי למצב אופטימלי של נגינה, נוחות, צוואר ישר וכולי וכולי. הסיבה שהחלטתי לעשות את הוידאו הזה זה מכיוון שמגיעים אליי המון לקוחות עם בנג'ואים לא במצב טוב, וחלקם גם עברו סטאפ לפני חודש או חודשיים אצל סטאפיסטים. הרבה מהלקוחות אמרו לי שהסטאפיסטים טוענים שלעשות סטאפ לבנג'ו זה בדיוק כמו לעשות סטאפ לגיטרה, ואין הבדל, אין שום בעיה, תבין, נסדר לך את הכלי. איך אומרים? Nothing could be further from the truth. אין דבר יותר רחוק מזה. זה ממש לא נכון. ההבדל בין סטאפ לבנג'ו לסטאפ לגיטרה הוא תהומי. עכשיו אני אתן הסבר למה ואיך וכמה ולמה צריך לעשות סטאפ ספציפי לבנג'ו. ככה. בבנג'ו יש לנו מספר דברים שלא קשורים לגיטרה בכלל. יש לנו אור שצריך להיות מתוח עד נקודה מאוד מאוד ספציפית. צליל. צליל מאוד ספציפי צריך לצאת מהדפיקה הזו, וזה בדרך כלל סול דיאז. זה הצליל שאנחנו מחפשים. הווה אומר, הדבר הזה צריך להיות מתוח בצורה סופר מדויקת. זה דבר ראשון. דבר שני, יש לנו את מה שנקרא J-Hooks, הווים שבעצם מחזיקים את הדבר הזה, אוקיי? צריך לטפל גם בהם, גם כן לא קשור לגיטרה כהוא זה. בבנג'ו, הגשר מוחזק על ידי המיתרים, אוקיי? הגשר צריך להיות במקום מאוד מאוד ספציפי, ואי אפשר לעשות את זה על פי העין, צריך לעשות את זה במדידה. הגשר צריך להיות במרחק מאוד מאוד ברור מפה עד לטיילפיס, אוקיי? גם כן משהו שלא קשור לגיטרה בכלל. עכשיו, נעבור לאישור הצוואר. שזה אני לוקח דווקא את ה-open back, כי הוא מקל עליי כרגע, אין את הרזונטור, אז אנחנו יכולים לראות מה קורה פה מאחורה. הרבה בנג'ואים, אין להם טרסרוד, מוט מתכת שעובר לאורך כל הצוואר, שעוזר לנו ליישר את הצוואר. הטרסרוד הרבה פעמים של בנג'ואים נמצא פה, וצריך לסובב אותו, וזה גם מאוד ספציפי איך אנחנו מסובבים אותו, זה קשור לשחרור שני האומים פה, כל אחד לכיוון אחר, ואז סיבוב של הדבר הזה או לקרב את הצוואר, או להרחיק את הצוואר, את האקשן, את המיתרים מהלוח עצבוע. זה לגבי זה. עכשיו, היו אצלי לא מעט אנשים שהגיעו עם בנג'ואים יקרים, אוקיי? וכשאנחנו מדברים על בנג'ואים יקרים, אז כבר מדובר במשהו אחר לגמרי, ויש לנו פה כלי שבעצם, שנייה רגע, אני נותן פה איזה פירוק קטן, אני מוריד לו רגע את הרזונטור. אוקיי, סרתי פה את הברגים מהרזונטור. אוקיי. אז הורדנו את הרזונטור המקסים הזה, ומה שיש לנו פה זה שני טרסרודים, אוקיי? שני טרסרודים, כל אחד עושה משהו אחר, צריך לדעת בדיוק מה לעשות איתם. הדברים האלה הם קריטיים, סיבובים לא נכונים יתר על המידה לתוך הצוואר, להבדיל מגיטרה, יגרמו לשחיקה של העץ, והטרסרוד יסתובב על ריק. ואז אנחנו בבעיה מאוד מאוד גדולה. אז כך שצריך לדעת איך לעבוד בדיוק עם שני הטרסרודים האלה. בסופו של דבר, שורה תחתונה, זה שכשאנחנו עושים סטאפ לבנג'ו, זה דורש מיומנות והבנה מאוד מעמיקה לגבי הכלי הספציפי הזה, ולא לגבי כלי מיתר אחרים. אם יש לכם בעיה בבנג'ו, אתם מוזמנים להגיע אלינו, ואנחנו נטפל בזה באהבה ובמסירות. תודה רבה.